שלום, שמי ליאור, ואנחנו הולכים ללמוד היום איך ניתן להתחבר לאינטרנט במחשב באמצעות נקודה חמה, דרך הטלפון הסלולרי. אנחנו נדגים את זה על שני מכשירים, גם מכשיר גלקסי שיש לי כאן, וגם מכשיר אייפון שיש לי כאן. אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה בשני המכשירים. אז מה זה בעצם חיבור לאינטרנט באמצעות נקודה חמה? זה מצב כשאתם רוצים לגלוש עם המחשב, אבל אין לכם אינטרנט. אתם נמצאים נגיד בבית קפה ואין לו וי-פיי, אתם נמצאים בקניון או אפילו באמצע רחוב, או אפילו אם אתם נמצאים בבית ואתם חייבים להגיש עבודה דחופה שנמצאת על המחשב, ואין לכם אינטרנט, נפל האינטרנט בבית ואתם חייבים להתחבר, אז אפשר להתחבר בקלות באמצעות נקודה חמה, דרך הסלולר, דרך למעשה הגלישה הסלולרית שיש לכם מהמפעיל הסלולרי שלכם. מילה אחת לפני שאנחנו מתחילים, לא מומלץ, לפחות אני לא ממליץ להשתמש בנקודה חמה באופן קבוע. זה מה שנקרא שימוש במקרה חירום. פשוט עדיף להשתמש באינטרנט, בווי-פיי שיש לכם מחברת האינטרנט שלכם, אבל באמת רק במקרה חירום שאין לכם אינטרנט ואתם נזקקים, אז ניתן להתחבר, אבל באופן קבוע אני לפחות לא משתמש בזה. אז בואו נתחיל עם גלקסי. אוקיי, אז אני נמצא אצלי בבית וניתקתי את הווי-פיי. מניח שהווי-פיי עכשיו האינטרנט בבית נפל, הראוטר מחובה, כך שאין לי כרגע אינטרנט בכלל. אני מנסה לגלוש, וכמובן שהמחשב לא מגיב כי אין אינטרנט, לא מחובר שום דבר, אז אני לא יכול להיכנס למעשה לאף אתר. אוקיי, אז שימו לב מה אנחנו עושים בגלקסי, פעולה מאוד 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 פשוטה. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה פשוט נכנסים להגדרות. נכנסים כאן, רגע, שאנחנו נראה את זה, נכנסים כאן לאייקון של ההגדרות. לאחר מכן, אנחנו בגלקסי הולכים אל חיבורים. במקרה שלי זה העליון, שימוש בנתונים, וי-פיי ובלוטות', פשוט לוחצים כאן על חיבורים. וכעת, מה שאתם צריכים לעשות, זה לרדת כאן לאופציה, יש לכם כאן אופציות רבות תחת חיבורים, ואתם יורדים אל האופציות שנקראת נתב אלחוטי, נייד וחיבור בין מכשירים. פשוט לוחצים עליו. אוקיי, שימו לב, ברירת המחדל של נתב אלחוטי נייד הוא כבוי. מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ על זה. ועכשיו נפתח לכם חלון שבו יש לכם אפשרות לקבוע את הסיסמה. קודם כל המחשב נותן לכם סיסמה שהיא סיסמה קבועה שלו, במקרה שלי כפי שאתם רואים כאן, PXSJ008, והוא רושם לכם גם איך ייראה החיבור בווי-פיי, שתכף אנחנו נבדוק את זה במחשב, ברגע שנהפוך את זה לזמין, איך זה יקרא? זה יקרא Android AP. אז זו הסיסמה שהוא נותן. אתם יכולים לשנות את הסיסמה, פשוט מאוד ללחוץ כאן על הסיסמה עצמה, ולבחור סיסמה נוספת, שהסיסמה חייבת להיות בת 8 תווים לפחות. בואו נקבע למשל A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, ופשוט ללחוץ על שמור. אז זו הסיסמה שקבענו, A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, והרשת שלנו תקרא Android AP. גם את השם Android AP אתם יכולים לשנות, כמו את הסיסמה. פשוט לוחצים על Android AP ומשנים את הסיסמה. למשל, בואו נקרא לזה עכשיו ליאור, כף תחתי, רגע, סליחה, לא מחקתי את Android AP. עכשיו נקרא לזה ליאור, כף תחתי,
טסט. שמור. אז לנתב האלחוטי שלנו יקראו ליאור טסט, והסיסמה תהיה ABCD 1, 2, 3, 4. וכעת כל מה שנשאר לנו לעשות זה פשוט לשנות את המצב מקבוי לפעיל. והנה קיבלנו הודעה, הפעלת נתב אלחוטי תגרום לכיבוי הווי-פיי, בסדר, אנחנו עושים אישור, ועכשיו אנחנו במצב מופעל. נמתין כמה שניות שהוא יסיים להפעיל, והנה אנחנו עכשיו נמצאים במצב מופעל נוצר לנו כאן אייקון של וי-פיי. זה אומר שמעשה עכשיו הטלפון הסלולרי הפך להיות למעשה ראוטר. אז בואו נלך למחשב. עכשיו אנחנו חוזרים אל המחשב ואנחנו לוחצים כאן על האייקון של האינטרנט, שכרגע הוא כמובן לא מחובר, ונחפש את הרשת שלנו ליאור טסט. הוא מחפש את כל הרשתות הקיימות, ושימו לב שמצא את הרשת ליאור טסט. הנה כאן, יש לי כאן כמובן רשתות וי-פיי נוספות של האזור, אבל הנה ליאור טסט שלנו. אז בואו ניכנס לליאור טסט. אנחנו לא נעשה התחבר אוטומטית, ונלחץ על התחבר, ועכשיו נצטרך להכניס את הסיסמה. אז הסיסמה שקבענו היא A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. נלחץ על הבא, נלחץ על כן, ושימו לב הופה, התחברנו לאינטרנט. כן, בואו ניכנס לאתר וואלה. כן, ויש לנו עכשיו אינטרנט דרך הטלפון הסלולרי. אתם יכולים ככה לגלוש לכל אתר שאתם רוצים, בקלות, בפשטות. יש לכם אינטרנט, אפילו אינטרנט מהיר, אבל כאמור, כפי שאני ממליץ, לעשות את זה באמת במקרה חירום, שאתם בלי אינטרנט, ואתם חייבים לעשות את זה. אז זה היה לגבי אנדרואיד. בואו נתנתק מהאינטרנט. נעשה ניתוק. ושוב, נפל לנו האינטרנט, שום שמיים, אין לנו כרגע אינטרנט בכלל. ועכשיו, רגע, כן, הנה, האינטרנט נותק. וכעת נראה איך אנחנו עושים את אותו דבר בדיוק, אבל באייפון. אז בואו נניח את הגלקסי בצד, ונלך אל האייפון. גם באייפון זה פשוט מאוד, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הגדרות. ואחרי שנכנסתם אל הגדרות, יש לכם כאן נקודת גישה אישית. כפי שראינו את זה גם בגלקסי, ברירת המחדל היא כבוי. ניכנס לברירת מחדל אישית. שימו לב שקודם כל יש לנו, כמו שראינו בגלקסי, יש לנו כאן סיסמה ארוכה. אנחנו קודם כל נרצה לשנות את הסיסמה. כן, זו הסיסמה שקבענו, ליאור 1, 2, 3, 4. שימו לב שהסיסמה חייבת להיות בת, רגע, שיראו את זה ברור, בת 8 תווים. אז נלחץ על דן. כל מה שנותר לנו לעשות זה לאפשר כאן, אפשר לאחרים להצטרף. ולמעשה סיימנו. אחרי שהפעלנו אפשרנו לאחרים להצטרף, בואו נחזור שוב אל המחשב, ונחפש ברשתות הסלולריות את הרשת שלנו. שימו לב שבאייפון אנחנו לא יכולים לשנות את השם כמו בגלקסי, לפחות זה לא כזה פשוט כמו שראינו בגלקסי. אז הנה כאן נמצאת הרשת אייפון, אנחנו נלחץ עליה, אנחנו נבטל את ההתחבר אוטומטית, נכניס את הסיסמה שקבענו, שזה ליאור 1, 2, 3, 4. כן, זו הסיסמה שקבענו, וכל שנותר לנו זה ללחוץ אישור, להמתין מספר שניות, וכעת יש לנו אינטרנט
גם דרך אייפון. בואו ניכנס לאתר ynet. ושוב קיבלנו את האפשרות לגלוש במחשב באמצעות נקודה חמה, הפעם דרך האייפון. המלצה נוספת שלי, ברגע שסיימתם עם הגלישה באינטרנט, עם הנקודה חמה, פשוט לחזור גם בגלקסי וגם באייפון ולבטל את האופציה של ברירת המחדל, שוב תהיה קבוי גם באייפון, פשוט לבטל את זה כדי שברירת המחדל תהיה קבוי. זו באמת המלצה חמה שלי. זה הכל, אז תודה רבה לכם על הצפייה. ביי ביי.